ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם. אנחנו כבר כמה ימים בתוך חודש אלול. יש אנשים מרגישים כל דקה חודש אלול, ויש אנשים עולם כמנהגו נוהג. במה הדבר טמון? שני אחים באותו בית, אותם הורים, אותו בניין, אותה שכונה, אותו בית כנסת, אחד מזדעזע כל רגע ורגע, משתדל, עובד, מה אפשר לתקן? השני שום דבר לא זז. בתורה כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה אני מבקש ממך בסך הכל? כי אם ליראה את השם. מי שקורא את זה, אז זה נשמע כביכול, יראת שמיים, מה יש בזה? כלום, מה השם אלוקיך? מה אני מבקש ממך? מה הביג דיל? כי אם, מה זה כי אם? רק שיהיה לך יראת שמיים. מה עם כל שאר הדברים? מה עם חסד? מה עם יושר? מה עם עבודה על המידות? מה עם חריצות? מה עם אמונה? מה עם כל זה? מה? חלק נכבד מהחיים, מה זה? מה זה כי, מה אני מבקש ממך? כי אם ליראה את השם. תודה. כי אם ליראה את השם. מכאן למדים שמי שהצליח בעולם הזה להגיע למדרגה של יראת שמיים, אפילו למינימום, מעל, עבר קצת את הקו האדום, כל שאר הדברים שבחיים האלה הם חשובים יבואו כעסקת חבילה. נגררים. ומי שלא הגיע למדרגה של יראת שמיים, גם אם נראה כלפי חוץ שיש לו חלק מהדברים החשובים, הכל בלוף, הכל חיצוני, הכל שקר. אם אדם לא הגיע למדרגה של יראת שמיים, אין לו כלום בעולם, כלום, שום דבר. וזה הרבה לא מבינים. אתמול אמרתי בדרשה בקריית שמונה ובחיפה, יש הרבה דתיים בעולם, אפילו בעלי תשובה, הם רובוטים שומרי מצוות. רובוטים. אני אתן לכם דוגמה, משל, למה אני מתכוון. איזה חברה ישראלית הזמינה מכונה, רובוט, מכונה ככה בומבסטית, מכונה רצינית מאוד, שהיא בבית חרושת, יש לה מחשב, היא תייצר כל מיני דברים. ואחרי שהרכיבו את המכונה וכולי, חיברו חלק מהחוטים, אחד עם השני וכולי, אז המכונה, היא לא מתחילה לעבוד. הביאו טכנאים, הביאו כל מיני מומחים, מתקשרים לחברה ביפן, שבוע ימים, שורפים על המכונה, היא לא עובדת, כל יום שהיא לא עובדת זה אלפי דולרים מפסדים. יצאו מדעתם. חודש חיכינו עד שהגיע באונייה מיפן. ועד שהביאו את זה מהשדה תרופה, מהנמל, והביאו את זה לחברה, ועד שהרכיבו. עכשיו יחזירו את הכל חזרה ליפן, נתחיל מההתחלה. איזה עוגמת נפש יש פה. אחרי שכבר התייאשו, היפנים אמרו, טוב, אין לנו מה לעשות, אנחנו בדקנו את המכונה לפני שהיא יצאה, הכל היה בסדר. אז אמרו, רגע, בוא נעבור פעם אחרונה שלב שלב. היפן התחיל לקרוא להם. שלב א', בום, עשיתם, כן, שלב ב', כן, ג', ד', ה', ו'. בסוף הגיעו לשלב הסופי, אומרים, טוב, לקחתם את הכבל שמאחורי המכונה, שצמוד לקיר, יש כבל ענק, חיברתם אותו למקור החשמל? אמרו, רק שנייה נבדוק. הגיעו מסביב למכונה, ככה הלכו, מסביב מכונה ענקית. רואים הכבל מונח על הרצפה. אומרים, לא. אז היפני אומר, אז מה זה כל זה, שרפנו שבוע סתם.
תחבר. איך שחיבר המכונה התחילה להריש, צלצולים, צעקות, לחיים. מה עכשיו שייך המשל הזה? זה האדם, האדם. המשל הזה זה מסביר מה זה האדם. יש אדם, כמו שאמרתי לכם, רובוט דתי. קם, פועל, הולך, מתפלל, כל תפילין, תלית, בערב חוזר לבית הכנסת, הכל יש, נראה מצוין כלפי חוץ. אבל הכבל לא מחובר לקדוש ברוך הוא, אין לו באמת יראת שמיים. נכון, יש לו יראת העונש, פוחד מהעונש, גם זה מדרגה. הרמב״ם אמנם אומר שזה מדרגה של נשים וילדים, לפחד מעונשים. אבל הרמב״ם, אל תשכחו שהוא חי לפני 850 שנה. היום זה רמה של רבנים גדולים, וקל וחומר עמך. היום שאדם יהיה לו פחד מן העונש, זו מדרגה ענקית היום. מזלזלים בזה אנשים. זה לא השיטה, פחד, זה לא הדרך. מה לא הדרך? 1,000 שנה תעבוד לא תגיע לראות הפחד, מרוב שאנשים ריקים מתוכן היום. אחד הסימנים לחוכמה זה פחד מן העונש. מי שלא פוחד מהעונש, סימן שאין לו שכל. האדם אומרים לו, יש אולי רעל בכוס, אולי, אולי, 1 ל-1,000, אולי. הוא אומר, טוב, תביא מים חדשים, שפוך. ואם זה היה כוסית וויסקי, $20 וויסקי, בלו לייבל, $30 כוסית. אבל אולי יש רעל, אולי. טוב, מה נעשה? זרוק, אבל זה $30. אז מה נעשה? ניקח סיכון למות? אבל זה רק 1 ל-1,000. מי שמפגר, ישתה. מי שישתה, פטור ממצוות. שותה, פטור ממצוות. ייתכן שלא ידונו אותו בכלל. יגיד, עזוב, אתה לא נורמלי, מפגר. פיגור שכלי. שותה, מה שותה? אבל זה רק 1 ל-1,000. אדם חכם ייקח סיכוי של 1 ל-1,000 למות? מה? על מה? על מה ולמה? $30? ואלה, תגיד, $100 מיליון. אז יש כאלה בעולם הבלוף, שכסף זה הכל בשבילם בחיים. למשל, אם תבוא לעשיר שיש לו $100 מיליון, תגיד לו, יש לך עכשיו שתי אפשרויות. לחיות שנתיים באושר הזה שיש לך, שנתיים ולמות, או לחיות 30 שנה וניקח לך 99 מיליון. נשאיר לך מיליון ל-30 שנה, 99 שרופים עכשיו באש, אבל תחיה 30 שנה, או שנתיים מ-100 מיליון. תתפלו, אבל יש הרבה שיגידו, תן לי שנתיים מ-100 מיליון, מאשר תעשה אותי, אני לא רוצה. לא רוצה, עדיף למות. יש כאלה אנשים בעולם. אני ראיתי אנשים שעבור $20 ירו בהם. היה פעם איזה אחד, איזה ישראלי אחד, פעם היו ביפרים, אתם יודעים, היה ביפרים, לפני שהיה פלאפונים. היה לו בניו יורק חנות ביפרים, קרוב ל-20 שנה, 18 שנה. נכנס לו איזה שודד באמריקה, 10 בבוקר, הוא רק פתח את החנות. $20 היה בקופה, זהו. רק $20. אמר לו, תן את הקופה, פתח את הקופה, יש $20. מה האדם נורמלי עושה? אומר לשודד, קח גם את הקופה מתנה. כך, כך הכל, הנה מה אתה רוצה, כך, תירגע, no problem, בכיף, נכון? אל תעצבן את המשוגע הזה. עשה לו כל מיני תנועות, ירה בו, פגע לו פה בירך, עשה אותו צולע לכל החיים. על $20 כל יום הוא מדדה. חסר שכל, קמצן, טיפש, $20. אדם, ואם היה $20,000, מצדיק לעשות תנועות מול אחד מפלצת עם אקדח ביד? אדם חכם עושה כזה דבר? אז העולם מלא במטומטמים, אנשים טיפשים, טיפשים, חסרי שכל. הרי כתוב בתורה שמי שאוכל שרצים הוא נהיה מטומטם. מה פירוש המילה מטומטם? יש כל מיני מילים, יש טיפש, יש מפגר, יש כסיל, יש כל מיני, בער עם עין. יש כל מיני מילים, ויש את המילה מטומטם. כל מילה ביהדות הרמב"ן כותב, אין מילה נרדפת. כשאתה בא לבית ספר ציוני, קומוניסטי, חילוני, ואתה ילד בבית ספר יסודי,
המורה או המורה מלמדים שם הרבה שטויות. חלק מהשטויות שמלמדים זה, מה המילה הזאת והמילה הזאת? מילים נרדפות. שמעתם פעם את הביטוי הזה, מילה נרדפת? זה כפירה להגיד את המילה הזאת. אין כזה דבר ביהדות מילה נרדפת. זה שקר גדול. מילה נרדפת פירושו השפה של הקדוש ברוך הוא היא שפה אנושית. סתם, היה לו מצב רוח להביא 4-5 מילים שהם כולם אותה משמעות. אבל זה כפירה, זה כפירה סמויה, כי אף אחד לא שם אליה לב. הרמב"ן אומר, אין ביהדות שני מילים שהן זהות, אין כזה דבר. כל מילה, אפילו שהיא מאוד דומות במשמעות, זה דומה, כן? יש בה איזו ייחודיות. יש בה איזו ייחודיות. למשל, אני אשאל אתכם שאלה, מה ההבדל בין סליחה לבין מכילה? הוא אומר אותו דבר, כמו המורה בבית ספר גורדון. אתם רואים מה ההשפעה שלה? אתם יודעים איזה השפעה הרסנית יש לבתי ספר פה בארץ? כך, איך הם הורסים את העם? הבתי ספר, מה שנקרא פאבליק סקול. ולטלוויזיה על אחת כמה וכמה. היום אנשים נורמליים שגדלו נורמלי כביכול, גבר אוהב אישה. זה טבע העולם, ככה השם בראת העולם. אישה אוהבת גבר. גבר מתחתן עם אישה. גבר מתייחד עם אישה. גבר מביא ילדים לעולם עם אישה, לא עם גבר. ואישה עם גבר, לא עם אישה, נכון? ויש אנשים שהיו עד גיל מסוים נורמליים, ומרוב השטיפת מוח של התינופת, של התקשורת פה, כל הזוהמה והערס הזה שהם מחלחלים לנוער, לוקחים ילדים שהיו נורמליים לחלוטין, היה להם תאוות חיוביות נורמליות, לפי חוקי הטבע שקדוש ברוך הוא קבע, וטמטמו להם כל כך את הראש, שפתאום הוא החליט שהוא רוצה לחיות עם גבר. אבל הוא כבר הוכיח שהוא נורמלי. היו לו, אני חושב, על החילוני הזה היה חברות. היה לו חברות, היה... הכל היה נראה שהכל אצלו בסדר, כלומר, מה? איך פתאום קרה כזה דבר? מרוב שזה מדברים על זה, מדברים על זה, יש כלל ביהדות שהקדוש ברוך הוא לימד אותנו, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כשאתה מתעסק בזוהמה, אתה נהיה מזוהם. אתה מתעסק בקדושה, אתה מתקדש. אתה מתעסק בדברים של שטויות, אתה נהיה מטופש. אתה מתעסק בעזרה לזולת, אתה נהיה בן אדם טוב, לא יעזור כלום. רגע שאתה מתחיל לעזור לאנשים, זה נהיה הטבע שלך, זהו, אתה לא יכול בלי זה. לוט. לוט, גדל בבית של אברהם אבינו, לא היה צדיק כמו אברהם, אבל כיוון שהוא כבר גדל אצל אברהם, הוא כבר נהיה בעצמו מכניס אורחים עד כדי כך שבאו אליו המלאכים לסדום, באו אליו המלאכים לתל אביב, הוא גר שם בתל אביב, שם בצפון תל אביב, באו כל השמאלנים, רצו לרצוח את החרדים, באו שלושה חרדים עם פאות, זקנים, לבקר את לוט בצפון תל אביב שם. אז באו כל השמאלנים, דופקים על הדלת, תוציא את החרדים האלה, נשחט אותם. רצו לאנוס אותם. אז לוט אמר, קחו אותי, קחו אותי במקום. אמרו, לא, לא, לא מעוניינים בך, אתה כבר איש מהשכונה. אמר, קחו את הבנות שלי. מה זה? איזה אדם נורמלי יסכים לתת את הבנות שלו עבור כמה משולחים שדפקו בדלת, עם כל הכבוד להם. נכון או לא? זה אוסף כסף לשיבה, זה אוסף כסף לנסוע לאומן, זה אוסף כסף לכאן, זה אוסף לתפילין, זה אוסף לעניים, כל אחד יש לו אסיפה עבור איזה מטרה, כן? אז אחד כזה שנכנס אצלי לאסוף כסף ואני אתן את הבנות שלי כדי להציל את חייו? איזה אדם נורמלי אז כזה. אבל זה כבר נהפך לטבע שלו. אורח זה מעל הכל, כמו אצל אברהם אבינו. כל העולם, אנשים זרים, ערבים, עובדי אלילים. היום הערבים זה כבר דת שמאמינה באל אחד. כל האסלאם הזה זה פחות מ-1400 שנה, זה לא... אבל אז הערבים היו עובדי אלילים, היו שוטפים להם את הרגליים. אתה רוצה להכניס ערבי הביתה, שטוף לו את הרגליים, מהאבק של עבודת אלילים, רש"י כותב. אז עכשיו באים אליך עובדי אלילים, אתה מוכן להקריב את הבנות שלך? איך? אברהם ככה נהיה, ככה לוט נהיה. הוא גדל אצל אברהם. שואלים חז"ל, עבור מה לוט זכה שהמשיח יבוא ממנו? לוט.
אז לכאורה כל אחד חושב, מה, הוא היה מוכן למות בשביל אורחים זרים. 10 דקות אצלו בבית, עומדים לעשות בו לינץ', אנשי סדום האכזריים, עומדים לעשות בו לינץ', הוא מוכן להציל אנשים זרים. איפה נשמע כזה דבר? אז על זה מגיע לו שיבוא משיח ממנו. מה, יש אדם כזה, יש היום בעולמנו אדם שמוכן כזו הקרבה לעשות עבור זרים? זה שיח חסד. או, אז אחד כזה, מבינים למה בא ממנו משיח. אבל זה בכלל לא נכון. זה נשמע יפה, אבל זה לא מה שהסיבה. מה הסיבה? שהוא עמד מול פרעה דקה אחת עם אברהם, בזמן שאברהם שיקר לפרעה. אמר לו ששרה היא אחותו, בזמן שהיא הייתה אשתו. אמר היא אחותי, למה הוא ידע, אלה הרוצחים פה במצרים, רוצחים הם. רוצחים רוצחים, עובדי אלילים כן. מה אתה עוד רוצה יותר? גם רוצח, גם עובד אלילים, גם גנב, גם רמאי, גם מושחת, גם מתונף בעריות. כל הזוהמה שבעולם יש במצרים האלו. דבר אחד הם לא יעזו לעשות, לגעת באישה נשואה. לא יעשו לעולם כזה דבר. וזה אנשים עם כיפה על הראש פה בארץ עושים, כל שבוע. עם כיפה על הראש, הולכים נשים נשואיות, חלק קוראים לעצמם קובלים, בבות, שמבות, לא יודע מה הולך פה בעולם המתונף הזה. שמעתם? הרוצח המצרי שעכשיו השתחווה לפסל המתונף שאבא שלו בנה אתמול בגראז', הרביץ בו כמה מכות עם הפטיש, עשה איזה פסל, המצרי הכסיל עמד והשתחווה עכשיו לפסל, נשק לו את הרגליים, שם לו כל מיני פרחים, שם לו קצת דולרים. ראיתם את ההודים שהם שמים את הבודה בתוך הארון, שפותחים את הארון, מה קורה להם? איך הם משתחתכים? היום בימינו. אז אחד כזה, תבוא תגיד לו, לך עכשיו תיגע באישה נשואה. גזמת, סוף העולם. ואנחנו יותר גרועים מהם לפעמים, לפעמים, לא תמיד, לפעמים. אז אומרים חז"ל, על מה זכה לוט שהמשיח בא ממנו? הוא היה חמדן, אוהב ממון. כל הסיבה שהתלווה לאברהם אבינו שאברהם ייפטר מן העולם, הוא יהיה שם לשמור על הירושה, כי הוא היורש היחיד. כי אז עוד לאברהם לא היה ילדים, ואין לו יורשים, והוא אחיין, הוא עתיד לרשת מיליארדים. ואז לא היה כמו היום עורך דין מתל אביב מתקשר, שלום, נא לסור למשרדי להסדרת הצוואה של הדוד אברהם. ישיר 200 מיליון דולר ועוד תכשיטים וזה ובתים ונדלן ו-5,000 גמלים, 300 עבדים, נא לבוא מהר וקבל את הירושה. זה לא היה ככה. אם הדוד אברהם ימות, ואתה נמצא בעיר אחרת, אין מי שיתלפן לך. השתלטו עליו כל אנשי המקום, כל מה שיש שם, יבואו כל השודדים, יגנבו הכל. אז איך הוא ישמור על הירושה? חייב להתלוות לדוד אברהם, אין ברירה. והנה באה לו ההזדמנות, ניסיון משמיים עמדו לו לחמדן הזה, שיכול היה להגיד לפרעה, רגע, רגע, יש כאן איזה טעות, זה לא באמת אחותו, זה אשתו. ואז פרעה ירתח מזעם, מה, אתה עומד מול מלך העולם ואתה משקר לו? הרי פרעה מחשיב את עצמו לאלוה. היה בחמש בבוקר בנילוס עושה צרכים כדי שלא ידעו שהוא אדם בשר ודם. משחק אותה אליל, כן? אז אתה עומד מולי משקר? מה, היה מיד קוראת לו את הראש, וגם הורג שני ציפורים באבן אחת. גם לוקח את אברהם, גם לוקח את שרה, סליחה, לוקח את שרה וגם מחסל את אברהם. והכל בא על מקומו בשלום, ולא זכה בירושה. אבל הוא שתק. למרות החמדנות, בזכות זה יבוא ממנו המשיח. דקה ניסיון. דקה ניסיון יבוא מאדם שעזב את בני ברק, ועבר לצפון תל אביב, או ללס וגאס, או לסן פרנסיסקו, לגור שם עם כל הרשעים. הוא עבר לגור שם, ובכל זאת יבוא ממנו משיח. למרות שעזב את ירושלים או את הישיבה בבני ברק ועבר לגור, אני לא רוצה להגיד לכם איפה. במקומות הכי גרועים שיש, סדום ועמורה. תקראו מה היו עושים שם, דברים נוראים. שם התחתנת עם שני גברים באותה דירה. דברים שאפילו היום עדיין מסתכלים על זה בעין עקומה. למרות שהעולם נהיה הפקרות לגמרי, כן?
בכל זאת זה היה, לא סתם השם שרף את כולם מן השמיים באש, פצצת אטום, לא מאיראן, מהשמיים ירדה עליהם. פצצת אטום, הרגה מיליוני רשעים, רק לוט ושני בנותיו ניצלו, מתוך מיליונים של רשעים. תאר לך כזה דבר עכשיו, יורד אש מן השמיים, שורף את כל מנהטן, כל סן פרנסיסקו, כל סאות' קרוליינה, כל המקומות של האנשים הטמאים, הכל, כולם צורכים ועולים באש, וזה רב ושתי הבנות שלו ניצלו, וזה גם רב שירד מן הדרך. פעם הייתה לו כיפה גדולה, החליף אותה בכיפה בגודל של שקל. פעם היה לבוש כמו חרדי, נהיה לבוש כמו ג'ון טרבולטה. עבר עכשיו לתל אביב, נהיה מודרני. הלך לגור עם הרשעים, איזה רב נורמלי הולך לגור איתם? הוא רואה אותם, בא לו להקים מהם איך שהם מתנהגים. האדם שהוא קדוש יכול לחיות עם הטמאים האלה? זאת אומרת, הוא כבר ירד מן הדרך. הוא גם כן היה צריך למות. אם לא אברהם אבינו, הוא היה צריך למות לסרף יחד איתם. כדי לא לצייר את אברהם הוא ניצל. אבל בכל זאת משיח יבוא ממנו. למה? על הדקה ניסיון. וזה שהיה מוכן למות, שהיה מוכן למות בשביל אנשים זרים, זה לא מעשה הרבה יותר גדול? מה פתאום? הוא גדל בבית של אברהם, הוא רובוט, רובוט. רובוט לא יודע משהו אחר. איך שתכנתו אותו הוא עובד. אריה רואה, זברה הוא רעב, הוא מתקיף. חתול רואה עכבר, מתקיף. כלב רואה חתול, מתקיף. נאצי רואה יהודי, מתקיף. ערבי רואה יהודי, מתקיף. אין מה לעשות, זה כבר מתוכנת. אדם שהוא דתי, אסור לו להיות רובוט, אלא הוא חייב להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. אז הרמב"ן אומר, אין מילים נרדפות ביהדות, אין כזה דבר. מה ההבדל בין סליחה ומחילה? כן? יפה מאוד. מה אומרים בתפילה? סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו. מה ההבדל בין חטאנו לבין פשענו? אומרים בוידוי, חטאתי, אביתי, פשעתי. שאלת מורה, מה זה חטאתי, מה זה אביתי, מה זה פשעתי? יתענה, מילים נרדפות. מה השם יענה? מה פתאום נרדפות? חטאתי בשוגג, אביתי במזיד. מה זה פשעתי? בכוונה על מנת להכיס. יש כאן סטייק גלת כשר, יש חזיר. באותה חתונה, באמריקה עושים ככה. צד אחד ירושלים, צד אחד סדום. והולך בכוונה לסדום. יש לך כאן גלת כשר, תראה, יצא מעל האש עכשיו. השיסי נוזל ככה, ריר. למה דווקא לשם אתה הולך? ולא רק זה, גם הוא אוהב את הזה, את הבקר יותר מהחזיר. אבל רק כמה דתיים, הוא אוהב להדליק אותם. איזה בשר לבן, כבוד הרב. כשאני באתי לאמריקה בשנת 89, אז ישראלי נוחת אחרי הצבא באמריקה, גיל 21, לא מכיר אנגלית ככה שבורה, חפש עבודה, רק תן, נכניס קצת כסף עד שיעבור הזעם. אתה בא עם כמה מאות דולרים, אתה בלחץ. עוד שבועיים, שלוש, יגמר הכסף, מה יהיה? מהר, מהר צריכים למצוא עבודה, כי איכשהו נחסוך איזה כמה אלפים. ואז נראה מה יהיה, נכון? זה ההיגיון ההגיוני. אז אני מיד חיפשתי עבודה, רציתי עבודה בבייגל סטור. אוכלים בייגלים וזה, גבינות. אבל הבית של הבייגל סטור היה ככה שמן, רציני, היה לו קרס ענקית. היה עשיר מאוד, החנות הזאת הייתה מכרה זהב, 7-8 אלף דולר רווח כל יום לכיס שלו. ויום אחד אמרתי לו, אני מחר לא בא. אומר למה, מה יש מחר? יהודי הוא. יהודי אמריקאי. אמרתי לו, מחר יום כיפור. אומר, oh yeah. Why, you don't wanna work יום כיפור? אמרתי לו, אתה פתוח? אומר, sure. אני לא דתי. אחרי דקה בשביל להצבן אותי, אחרי דקה, הלך הביא בייגל עם גבינה ונקניק חזיר. שם את זה על הגבינה, בא לי ככה עם הקרס הענקית שלו. מזל שזה עוד הפריד ביני לבינה, הוא לא יכל להיצמד יותר מדי. כי היה לו צמיג של מסעי צמי טריילר.
אז הוא כבר ניסה להתקרב אליי, והרגשתי את הבטן שלו דוחפת לי את החזה. אז הוא בא כדי להראות לי כאילו, איזה טעים החזיר. אמרתי לו, תיזהר שבו, תיזהר שבורא עולם לא יחנוק אותך בגילך, תגמור את החיים. אחרי חודש הוא נחנק ומת. מת, בגיל 40 ומשהו הוא מת. והבן שלו היה בחור נחמד, בן 20 ומשהו הוא היה. אמנם שניהם כמו גויים גמורים, אבל לפחות הבן היה לו מידות טובות. לא וולגרי כמו האבא החזיר הזה. הבן שלו היה אדם טוב, רק מסכן. הבן שלו למשל, אם היה לי איתו קשר, בתוך שעה אני מחזיר אותו בתשובה. אנשים טובים, קל להחזיר אותם בתשובה, יש להם לב טוב. ברגע שאתה מראה להם מה הם עושים לבורא עולם שנותן להם חמצן ואוכל ומים וכו', איך הם יורקים עליו כל רגע, הם לוקחים מה שהוא נותן ומשתמשים בזה נגדו, נשבר להם הלב. אני, לקחו אותי לאיזה שיעור, קבוצת לימוד, רואים להם אוכל לצעירים, בלונג איילנד שם, והם אוכלים קצת על האש, מביאים להם פיתות וזה, והם למדים אותם איזה שעה תורה. ואת יודעת, הם מתקרבים ליהדות. ילדים אמריקאים גדלו במקומות של גויים, כן? אז אחד התקשר אליי, אומר לי, אני מביא חבר שלי אחד. בחור, אבא שלו חלבי, אמריקאי, ואימא שלו אשכנזייה אמריקאית. ועשירים מאוד, גרים בווילה של איזה 10 מיליון דולר. והבחור הזה בן 21, יש לו מכונית ספורט שווה איזה 200,000 דולר. ילד יפה, שיער ארוך ככה, כמו שחקן קולנוע הוא נראה. כל הבנות העשירות אחריו, מלא כסף בכיסים, כרטיסי אשראי של אבא, מנותק לגמרי מהקדוש ברוך הוא. חי בארץ הדמיונות. אומר לי, אני מביא את החבר שלי 40 דקות. הוא יבוא ללרנינג פרוגרם, ללימוד. אני מבקש, תשב איתו אחד על אחד, בלי עם עוד אנשים, רק אתה והוא. אמרתי לו, בסדר. אמרתי, טוב, באתי לשם, באמת הביא את הבחור הזה. ישבתי 40 דקות, דיברתי עם הילד הזה. 40 דקות, ראיתי לב של זהב יש לילד הזה. לא עבר רבע שעה, הוא התחיל לפקוט. החומש, היה לי רק חומש. חומש, לא הוכחות, לא מקרין שקופיות, לא מחשב, לא כלום. הראיתי לו כמה פסוקים בחומש, הוספתי עליהם קצת דברי מוסר, פתאום הוא פרץ בבכי. אומר, אני יודע גם עברית, כי אבא שלו מדבר עברית. ומתברר שאימא שלו הייתה בת של חסיד וישנית שירדה מן הדרך. ירדה לגמרי, נהייתה כמו גויה, ואבא שלו גם כן, חלבים, יש חלבי שלא בא מזרע של צדיקים בסוריה. עד לפני דור כולם שם היו צדיקים, כולם שומרי מצוות. מי היה חילוני בחלב? לפני 70-80 שנה. זה לא היה כזה דבר. בתימן מעולם לא היה מחלל שבת עד לרגע זה אחד אפילו. 2500 שנה לא היה תימני אחד מחלל שבת לעולם על אדמת תימן. עד שהגיעו לכאן כמעט כולם נהיו מחללי שבת. לכאן, כאן, בארץ הקודש, במקום שיהיה הפוך. בארץ נחר, ארץ ערבה, ארץ יובש. שם היו כולם דבוקים בתורה ובאמת. תראו את התמונות לפני 100 שנה איך... מורי תימני היה יושב ישיבה מזרחית על הרצפה עם ילדים תימנים קטנים עם גמרות פרימיטיביות ענקיות בגודל של מקרר. ככה היו לומדים. איזה חיים היו אז, אחרת לגמרי מהיום. הגיעו לכאן, המודרניזציה אכלה את כולם, לא רק תימנים, כל מי שהגיע לכאן. בקיצור, הבחור הזה שהוא גם לוי, התחיל לפקוט, אומר לי, איזה רשע אני, איזה רשע אני. אני לא ידעתי שאני עושה כאלה דברים לקדוש ברוך הוא. תוך יום אחד הוא חזר בכזאת תשובה, הסתפר, הוריד את כל השערות. שלחתי אותו פה לישיבה בירושלים. יש כאן בהר נוף לאמריקאים. בא, למד כאן תקופה. נהיה צדיק גמור. בסוף נהיה מזכה הרבים גם. הוא עבד באתר שיעורי תורה, מכניס כל הזמן הרצאות וזה. חזר לגמרי בתשובה, נהיה חרדי גמור, בתוך 40 דקות שיחה. אתם יודעים, יש לפחות 2 מיליון כאלה יהודים באיזשהו פינה בעולם, שבשיחה אחת אתה מחזיר אותם בתשובה, רק צריך להגיע אליהם. זה הכאב הכי גדול שלי. יש אנשים, צריך 2,000 שעות של להזיע ולהתחנן ולשבור, לאכול חצץ עד שהם מסכימים לחזור בתשובה. את
קשי עורף אמיתיים, ערב רב, תקרא לזה איך שאתה רוצה לזה. אבל יש כמה, אולי מיליון, אולי שניים, אולי ארבע מיליון, מתוך ה-11 מיליון חילונים שיש בעולם היום. כל העולם היהודי, 13.2 מיליון איש. זהו. מתוך כל העולם, תגיד שיש 2 מיליון שומרי שבת. מתוך 13 מיליון. זה בערך פחות או יותר היחס, כל העולם. אז 11 מיליון, מה, כולם כשעורף? מה פתאום? אני כל הזמן מכיר כאלה שבשיחה אחת משתנים. דיסק אחד, נגמר הסיפור. איך שהוא שמע 3-4 הרצאות, הוא מתקשר אחרי יומיים. אז איך מתחילים? מה? איך אני מתחיל לשמור שבת? מה אני צריך לעשות? איפה אני קונה תפילין? תשיב, זהו. דיסק אחד, דולר. פה זה שקל 20. דולר אחד, נתת לו, אחרי יומיים. אז איך אני מתחיל? איפה אתה גר? כנס לרב הזה והזה, כנס לבית הכנסת, בקש ממנו שיתחיל להכניס אותך לעניינים. אתם יודעים כמה, זה נקרא קולות צפים. בקלות אתה יכול, אתה רק צריך להגיע אליהם. תאר לך שהיינו מגיעים לשניים, 3 מיליון האלה, שעה אחת תן לנו, עוד 3 מיליון שומרי שבת, אולי תוך דקה משיח יבוא. עכשיו עם 2 מיליון שומרי מצוות, העולם בוער ומשיח כבר בפתח. שעה אחת של מאמץ, עוד 3 מיליון יהודים התחילו להתקרב להשם. אתה יודע מה יקרה פה בעולם? מה יחסי הכוחות פה יהיו? אם זה עכשיו 2 מיליון כנגד 11 מיליון, 2 מיליון בצד של האמת, 11 מיליון בצד של השקר. כך מה-11 מיליון עוד 3 מיליון לצד של האמת, 5 נגד 8, זה כבר כמעט תיקו. עוד שנה פתאום יכול להיות לך 7 מיליון שומרי שבת. אמרנו, הרוב, רובו ככולו, רוב עם ישראל שומר מצוות. אתם שומעים? אחד הבעיות היום, אנשים מבולבלים. מבולבלים. מכיוון שמצד אחד הוא בחור צעיר, הוא בא לשיעורי תורה מדי פעם בבית הכנסת ויש את הרב של המקום. מצד שני הוא רואה טלוויזיה, רואה סרטים, שומע חדשות. יש לו חברים אפיקורסים. באינטרנט יש אומנם הרבה תורה ותשובה, אבל יש גם הרבה כפירה כנגד. אלה כנגד אלה, ברשם, תמיד יש איזון. אז הוא מבולבל, הוא חי בספק. וכל עוד אדם חי בספק, בחיים לא יגיע לאושר. לעולם אדם לא יכול להגיע לאושר אם הוא חי בספקות. כתוב מפורש, אין שמחה אלא כהתרת הספקות. מה פירוש? אדם עכשיו הוא סוכן מחירות. סוכן מחירות הוא מת לעשות מחירות. מזה הוא מתפרנס, הוא חי מעמלות. אין לו משכורת בסיסית. אז עכשיו סוכן מחירות יש לו איזה לקוח שהוא מנסה למכור לו בית. הוא מקבל 4% עמלה. הבית הכי צ'וקמק באמריקה, 500,000 דולר ומעלה. בשכונות עוני של פשע, 500,000 דולר ומעלה. אז אם הוא לוקח מזה 4%, 20,000 דולר לכיס. זה הרבה כסף בשבילו. אז מה קורה? הוא במתח. והלקוח מושך אותו. עוד שבוע ועוד שבוע, והוא, המתח אוכל אותו. נו, יחתום כבר או לא יחתום? עוד פעם מתלפן, I'm busy, call me next week. אני לא יכול, אני נוסע עכשיו לשבועיים, אני אחזור. בינתיים הסוכן הזה כבר 6 חודשים נאכל. זה הסוכן, נסה להשיג אותו בטלפון. בקיצור, כבר אכל לו את הלב 6 חודשים. בסוף הסוכן הזה כבר לא יכול לעמוד בלחץ. לא בדיוק בעל אמונה, כן? יום אחד הוא תופס מה שנקרא קריזה, מתקשר ללקוח, אומר לו, לסן, אומר לו, שמע, נגמרו המשחקים, בעצבים. או שאתה בא לחתום עכשיו תוך שעה, או שלך לכל הרוחות. לפעמים זה עובד, תתפלו. יש אנשים שהם מזוכיסטים. עד שלא מכניסים להם אגרוף, הם לא אוהבים אותך. חסר כאלה? יש קליאנטים כאלה, אוקיי, רילאקס, I'm on my way. עזר. ויש אחד גאפתן, מה? אתה מעיז לדבר איתי ככה? Don't ever dare to call me. זהר לא להעיז להתקשר אליי שוב. בום, ניתק על אחד הטלפון. יש ויש. ברוב המקרים זה נגמר ככה. אחרי כל העצבים, הוא מרגיש טוב הסוכן. אפילו שהוא אמר לו, אני לא קונה מוכת הבית, לך.
למה יש לו הקלה? להפך, הוא היה צריך עכשיו להיות עוד יותר בלחץ, כי הפסיד את העסקה. כי לפחות יתברר מה יהיה, אין יותר ספק. הספק אוכל אותך מבפנים. אין שמחה אלא כהתרת הספקות, וזה סתם שטות, נתתי סתם דוגמה ממחירה. לא ספק של חיים ומוות. אדם חי רגל פה, רגל שם. איך אמר אליהו הנביא לעם? הביא את 300 נביאי הבעל, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אתם רוצים להיות גם בעולם הבלוף, גם בעולם האמת, באותו רגע? איך אפשר? רגל פה, רגל שם, רגל בבני ברק, רגל בדיזינגוף? מה זה? רגל בישיבה, רגל באוניברסיטה של הכופרים? מה הולך פה? אתה חייב לבחור צד. כתוב, אין בן דוד בא, אלא בדור שכולו זכאי, או בדור שכולו חייב. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה. האם יקרה מציאות כזאת בעולם שכל עם ישראל יהיה או כולו צדיק או כולו רשע? יש סיכוי שיקרה כזה דבר אי פעם? לעולם לא יהיה כזה דבר. אני מוכן לחתום על חיי שלעולם לא יהיה כזה דבר. לא יהיה לעולם מציאות שכל היהודים בעולם יהיו רשעים, בוגדים ומורדים באשם. כולם, כולם, לא יהיה לעולם כזה דבר. וגם לעולם לא יהיה מצב שכולם יהיו גדולי הדור, כן? תמיד יהיו את הכופרים, אין מה לעשות. אז מה, הגמרא מעטלת בנו? עושה מאיתנו צחוק? מה הולך פה? אומרים לך, המשיח אף פעם לא יבוא. אלא מתי? או בדור שכולם צדיקים, או בדור שכולם רשעים. אז זה לא יהיה אף פעם, אז גמרנו. אז בשביל מה? מחכים למשיח, ציפית על הישועה. אחד משלושה עשר העיקרים של התורה זה לחכות לביאת משיח כל רגע ורגע. מי שלא מחכה לביאת משיח, או מי שכופר בביאת משיח, הוא כופר, לא מצטרף למניין אחד כזה. אין לו חלק לעולם הבא. המיני והאפיקורסי והכופרים בתורה, הוא נכנס בקטגוריה הזאת. זה לא צחוק. עכשיו אדם עם זקן יפה, כיפה גדולה, שומר שבת, מניח תפילין, שלוש פעמים ביום הוא במניין, אבל הוא אומר, שמע, ביני לבינך, אני לא מאמין שיבוא משיח. סתם, זה המציאו את זה. זה אולי, אתה יודע, להפחית טעם וזה, גוג ומגוג, אני לא מאמין. אולי היה פעם משיח, אבל כבר נפטר, זהו. אחד שמדבר ככה, הוא כופר באופן רשמי. אבל מה, בשבת הוא מגיש תחמין. הוא הממונה, מה, גבאי הוא, מה? כופר גמור, מה זה? הוא לא מצטרף למניין אחד כזה. הוא 13 עיקרים. הוא כופר בעיקר, מה זה? אז אני לא מבין, אז הגמרא מעטה, אז כולנו ככה. לפי מה שהגמרא אומרת, איבדנו תקווה. נכון או לא? כי אנחנו עכשיו עושים חשבון, שמע, אני אדם רציונלי, אני לא מטומטם, לא חי בדמיונות. אף פעם לא יהיה מצב שכולם צדיקים, אף פעם לא יהיה מצב שכולם רשעים. אם ככה, משיח אף פעם לא יבוא חס ושלום. נכון? זו המסקנה המתמטית. אולי הכוונה לרובם, לא כולם. לא, אני, זה קודם כל נקודה יפה מה שאתה אומר, כי יש כזה מושג רובו ככולו. אבל במונח הזה אני אסביר לכם מה הכוונה. הכוונה בדור שכולו, הכוונה לא כל הדור, כל האדם. המשיח יבוא, כשהמשיח יבוא, כל האמצע, מה שנקרא מסורתיים, יסתננו לאחד מהצדדים, או יהפכו להדוקים בשמירת המצוות. אני לא רוצה להגיד את המילה חרדים, כי אני הכרתי הרבה חרדים שהם סורחים ויורדים כל יום מן הדרך. לכן אני לא רוצה שישתמשו בזה כמושג, כאילו שזה המצב האולטימטיבי, לא נכון. יש כאלה שקוראים לעצמם חרדים והם רשעים, ויש כאלה שקוראים לעצמם סרוגניקים, לא יודע, כל מיני מילים יש פה בארץ, כיפות סרוגות, ציוני, לא יודע מה, והם הרבה יותר צדיקים. זה לא, זאת אומרת, הסטטוס, איך שאתה מציג את עצמך, לא בהכרח מציג מי באמת אתה. ויש כאלה נראים מסתובבים בכלל באמריקה בלי כיפה. בכלל, לא נראים בכלל יהודים, והם שומרים את כל המצוות. למה לא שם כיפה? מסורת אבותיו. הוא בא מעיר ששם הדתיים שמו את הכיפה בכיס. פעלו, יש כאלה דברים. אז מה, אז כיפה זה איסור דרבנן. אז הוא עובר על איסור דרבנן אחד, אבל שומר המון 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 מצוות דאורייתא בהדיקות. אז מה, אפשר לקרוא לו רשע? קשה, מה, שומר? טוב. אז באמת, אלה שהם חצי חצי, מניח תפילין, נשק מזוזה, עושה ברית מילה לילדים שלו, אוכל כשר, שומר הרבה מצוות,
אבל חלל שבת, בא לבית הכנסת במכונית, עושה, כל היום באינטרנט רואה בחורות, מסתכל ברחובות על כל מה שזז. מצד אחד עושה הרבה דברים יפים, מצד שני מחריף את העולם במעשים שלו. איפה ישימו אחד כזה? לפני דקה עשה איסור קראת, שתי דקות אחרי זה הציל את הנפש, כל המציל נפש כאילו הציל עולם ומלוא. הרגע עכשיו חילל שבת, דליק סיגריה, מוצאי שבת אמרו לו יש עכשיו איזה חילוני וזה, הוא מבקש דיסקים, מהר לוקח כמה דיסקים, רץ, נוסע, מחפש אותו, הנה הדיסקים, והוא אחרי חודש חזר בתשובה, הנה, הצלת את הנפש. בחזן שלך, הנה, אז מה, איך, איפה ישימו אחד כזה? ניס אותו לגיהנום, לא פייר. לא פייר, מה, הציל את הבנים של הקדוש ברוך הוא, לא? תכניס אותו לגן עדן, גם כן לא פייר, מה? חלל שבת להכניס לגן עדן, איך אפשר כזה דבר? אותי בני וביניכם. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה הלכה בשולחן ערוך. איך אפשר להכניס גוי לגן עדן עם משה רבנו באותו מקום? זה לא מסתדר, אז מה יעשו? הקדוש ברוך הוא יחליט, יש לו משקל. כבר ידע. אם הוא מחליט שהוא מציל את, את הנשמה הזאת, אז ממילא הקדוש ברוך הוא עכשיו הולך להכניס אותו לעולם הבא, לעולם הנצח, צריך לשלם לו על העבירות בעולם הזה. מתחיל להנחית עליו 20 שנה של מכות ואסונות. כדי לנקות אותו מהדברים הרעים שהוא עושה. ואם השם מחק אותו לא עלינו, כמו שכתוב בסוף פרשת ואתחנן, משלם לרשע אל פניו לעבידו, לא האחר לשלם לו אל פניו, השלם לו לעבידו. ממילא השם כבר מחק אותו, סגר בפניו את העולם הבא, 100 מיליון דולר, קבוצת כדורגל, הצלחה, חנויות, כל שתי דקות הוא בטלוויזיה, חילונים עומדים בתור לגעת לו ביד, שאולי יחתום להם על הכדור. זהו, או ככה או ככה, אבל לא תהיה חצי חצי, אין כזה דבר. כי כשמשיח יבוא, הקדוש ברוך הוא חייב להחליט באיזה צד אתה, בצד שישאר או בצד שיובד. הרי כתוב, הוא בא לציון גואל, למי? בשביל מי הוא בא גואל? לגולשים בחוף גורדון, שיצאו עכשיו מהמים ומדליקים סיגריה, מסתובבים בתל אביב ערומים? בשבילם המשיח יבוא? אדם נורמלי, זה מה שחושב כזה דבר. שהמשיח יבוא לחוף הים, רבו ישאי, רבו ישאי, מה? אני משיח בן דוד, אנא, כולכם בעקבותיי נעלנה לירושלים ונבנה את בית המקדש. אבנים יזריקו לו בראש, הגולשים. לך תעוף מפה, מי אתה בכלל, חרדי? לא רוצים לראות אותך בכלל, איך באת לתל אביב בכלל? הוא יבוא בשבילם? תקראו בנביא זכריה, בהבל פיו הוא שורף אותם, כתוב. ומי שמספר לכם אחרת בדור הזה, הוא מגלה פנים בתורה וכופר בהשם. מי שמסלף את דברי הנביאים ואומר, אמנם כתוב בנביא ככה, נכון, אבל זה לא הייתה כוונת הנביא. זה משפט מאוד מאוד מסוכן. יותר גרוע מה שהנוצרים עושים. הנוצרים לוקחים פסוקים מהתנך, מפרשים את הפסוקים נכון, רק אומרים שמדובר על יושקה. את הפסוק עצמו הם לא מסלפים, כלומר, הפסוק מדבר על משיח. מה המשיח יעשה בעולם? אז הם משאירים את הפסוק כפשוטו, רק אומרים שעל מי מדובר? על המשיח שהוא היושקה, אותו האיש. אבל יש רבנים שומרי מצוות, לפעמים אפילו ראשי קהילות, הם רוצים להרגיע את הרשעים, כי זה טוב לקופה. כי אם אתה תגיד להם בפנים, אתה עומד ללכת, לא רוצה להגיד לך לאן אפילו, כן? בזמן שמשיח יבוא, אז הוא יחס. הוא לא רוצה יותר לתרום. אז במילה הם סלפים את התנך. אומרים, נכון, כתוב בנביא יחזקאל, שהוא מריח מצדיק ומי יהודי ומי לא, וכל מיני דברים, והרשעים יובדו. נכון, כתוב במדרש רבה, הנה יום בא בוער כתנור, הקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן הארתיקה, כמו שהיה כחום היום, ביום השלישי של מילתו של אברהם אבינו. תראו מה אנשים פה במצרים, עכשיו 60 מתו באיזה 3-4 שעות מהחום. כמה מעלות היה? 50 מעלות. נכון? 50 מעלות היה. הנה, אני ביום שנחתי, השם לכבודי תמיד מוציא חמה מן הארתיקה, קצת. כן? איך אומרים? וולקאם לארץ הקודש. איך שיצאתי מהמטוס, כאילו נכנסנו לתנור.
איזה חום, איזה לחות, וואו, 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 אי אפשר לנשום. ואני עם כל הזמן מסתובב עם הגבת. אני מרגיש שאני עומד להתעלף מהחום. יש אנשים אוהבים חום, יש אנשים אוהבים קור. אז איך, אני אומר, באתי לפה, הרגשתי שאני עומד להתעלף, חיפשתי מים דחוף, תוסיף עוד 10 מעלות. נגמר הסיפור, אנשים מתחילים למות. זה כלום! מה זה מוציא חמיים מנרתיקה? הטמפרטורה במרכז השמש 15 מיליון מעלות צלזיוס. השמש היא פי 1,000 יותר גדולה מכדור הארץ. מעל לי פי 1,000. תארו לכם איזה גודל של כדור גז. 15 מיליון מעלות צלזיוס. ממרכז השמש, שזה כדור, הולכים לכיוון הסוף. יש לשמש נרתיק, כמו, בדיוק כמו תפוז, שיש לו קליפה. הצד הלבן של הקליפה, יש לה צד כתום ויש צד לבן. הצד הלבן של הקליפה של השמש, הטמפרטורה יורדת ל2 מיליון מעלות צלזיוס. פי 7.5. מ-15 מיליון ל-2 מיליון. הקליפה מ-2 מיליון יורד מבחוץ ל-6,000 מעלות צלזיוס. זאת אומרת, אתה רואה, הקליפה מורידה מ-2 מיליון ל-6,000. איזו ירידה דרסטית, אפילו שזה הרבה יותר מרחק קטן ממרכז השמש לזה. למה? יש שם שכבות שסופגות את כל הקרינה ומבסטות לגמרי את החום, שמהשמש עד כדור הארץ, ה-6,000 האלה ירדו ל-30-40 מעלות. כשנוכל לחיות פה. מה יקרה אם תעשה חור, כך עכשיו איזה עיפרון, תקע אותו בתפוז. עשית חור קטן, נכון? ואם הוא מלא בגז, אש, אדירה, גז, לא נוזל. נוזל, הוא נופל בקו ישר. גז, הוא מתפרץ כמו פצצה. מיד כל העולם נשרף. לכאורה, כל העולם צריך לשרף. אבנים, עצים, הכל, כל הכדור הארץ נהיה גוש של אש. אם הקשבח הוא באמת יעשה כזה דבר. אבל מה? בחזל לא כתוב ככה. כתוב, לעתיד לבוא, יוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה, ומלהט בה את הרשעים, ולצדיקים תהיה שמש מרפא. תאר לך, עכשיו בן אדם לא מרגיש טוב, סובל, בעיות, צרות, פתאום נהיה חום, לא 50 מעלות, 5,000 מעלות. מי יכול לשרוד? הולך איזה צדיק עם הבגדים, עם הציצית, עם הג'קט, עם הכובע, כולו גם ככה, עכשיו חם, לא פתאום בא כזה גל, מיד הוא מתרפא מכל הצרות שלו. כאבי ברכיים, כאבי גב, סרטן, מחלות לב, בעיות בקיבה, הכל הלך. וכל הבריאים, אלה שרצים, כל הגוף שרירים, קוביות, מכון כושר, בין רגע נעלמים מן העולם. זה לא, זה דבר נגד השכל, ככה כתוב מפורש, מדרש רבה. הקדוש ברוך הוא יוציא חמה, דרך אגב, זה אחד הדברים שמראים שהתורה לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. כי מדרש רבה נכתב קרוב לפני 1,800 שנה. מי ידע לפני 1,800 שנה של השמש יש נרתיק? אתה מסתכל עכשיו על השמיים, אתה רואה עיגול של אש, נכון או לא? כמו פה זרקור. אתה רואה קליפה? איפה אתה רואה קליפה? מי שמסתכל עכשיו על השמש רואה בקצה שלה איזה היקף? משהו שמקיף אותה? לא רואים כלום, נכון? לפני 1,800 שנה לא היה טלסקופים של נאסא וכל הדברים של היום. לא היה את היכולת לראות היום מוכיחים שיש לחמה קליפה. איך ידע דוד המלך לפני 3,000 שנה לשמש שם אוהל בהם? אוהל זה כיסוי. כל סוגי הכיסויים נקראים אוהל. לשמש שם אוהל בהם. על הפסוק הזה אומר המדרש שלעתיד לבוא, כשברוך הוא יוציא חמה מן הרתיקה וילעט בו את כל הרשעים. אז איך יש דרשנים בימינו שאומר אף אחד מעם ישראל לא ייפגע? גוג ומגוג זה לגויים, זה לא ליהודים. מסלף את כל התורה. מחילה מכבודו, אבל הוא שקרן גדול. הוא שקרן שבגללו אלפי יהודים הלכו לעזאזל. בגלל שיהודי יש לו יצר הרע. כל יהודי, גם גויים יש להם יצר הרע, יהודי הרבה יותר גדול. שיהודי כבר מראה סימנים של התקדמות לכיוון הדעת, אף על פי שקשה לו בשלבים הראשונים, יש כל טעות הכי קטנה יכולה להוריד אותו לשאול תחתית.
כופר אחד שיבוא יגיד לו 4-5 דברים נגד ההוכחות שהוא ראה בסמינר, מיד הוא רץ חזרה לחוף הים ולגויה שלו. כי גם ככה הוא כמו עכשיו, כמו נרקומן שעובר גמילה. נרקומן שעובר גמילה. סוגרים אותו במוסד, לא רוצים שיגיע להירואין, או ייגע בהירואין, איזה גמילה זאת. רגע שעכשיו אמרו לו, יש לך עכשיו הזדמנות שעה לצאת, רגע, הנה, פתחו חלון. מה הוא מיד עושה? רץ מהר לו, הולך עוד פעם, לוקח סמים, כל הגמילה ירדה לעזאזל. ברגע שעכשיו חילוני מתחיל להילחם בעצמו, שמעתי מהרב שאני אבוד, אם אני לא אחזור בתשובה, עוד מעט יבוא משיח, העולם בוער, הערבים משתלטים על העולם כמו הנבואות, עוד מעט מגיעים לסוף, חס וחלילה, אני, הילדים שלי, כולנו נלך, אז אין לו ברירה, הוא מתחיל להתחזק מתוך פחד, חד וחלק, פחד, בלי פחד הוא לא היה מתחזק, ואז בא לו איזה אחד, מה פתאום? דרכי הדרכי נועם, אל תאמין, זה לא נכון. גוג ומגוג זה רק לגויים, אבל כתוב הנביאים לא ככה. איך הוא לוקח כזה סיכון? אני יוצא מדעתי שאני שומע את הדברים האלה. אבל איך הבן אדם הזה לא משקשק? הבן אדם הזה עכשיו בגללך ימות חילוני, ימות שומר מחלל שבת, ימות בועל נידה, ימות עם ילדים גויים, ימות עם ילדים ממזרים. ימות עם גזל, ימות עם כל מיני דברים כאלה בגללך שאתה קיררת אותו. זה יותר חשוב לך, יותר חשוב לך שהבן אדם, לא אכפת לך שימות חילוני, העיקר שלא יחזור בתשובה מהפחד. אתה כל כך אנטי פחד, מה עם 100 פעמים שכתוב בתורה שמצווה לפחד מהשם ויראת מהשם אלוקיך? אני 21 שנה דיברתי כבר עד היום עם מאות אלפי אנשים, באימיילים, בטקסטים, פנים בפנים, דרשות, סמינרים, מאות אלפי אנשים. אני יכול לספור על יד אחת מקסימום שניים יהודים שחזרו בתשובה אך ורק מאהבה, בכלל בלי פחד. בכלל, אפילו אחוז של פחד לא. על יד אולי שניים, זהו. מתוך מאות אלפים. רוב היהודים חוזרים בתשובה מאהבה ומהירה. פוחד שהשם ייקח לו את הפרנסה, פוחד שהוא לא יקבל שידוך, פוחד שיקבל סרטן כמו מיליוני אנשים כל רגע ורגע. כולנו חיים בפחדים. מי שמכחיד שזה הוא שקרן. אדם חכם הוא חי בפחדים. אם אתה בא אומר אני לא מפחד מכלום, אתה פטור ממצוות, אתה שוטה. אתה לא אדם נורמלי. אדם נורמלי פוחד, יש לו כאב בטן, בדקו אותו, אין לו שום דבר. ישר הוא מתחיל לחשוב, אולי יש לי את המחלה. הדוד שלי הלך עם מחלה בבטן, מתחיל לפחד. מהר הוא קורא לרופא, תעשה לי פגישה עם ספשייליסט. למה? סימן שהוא חכם. אדם שאין לו שכל, מה שיהיה יהיה, לא אכפת לי. נגיע לגשר, נחצה אותו, כבוד הרב. זה אדם נורמלי. אדם בעסקים. כל הזמן חושב 10 צעדים קדימה. מה יקרה? השוק משתנה, עוד חודשיים כבר לא יהיה קליינטים, חייבים למצוא מוצר חדש. האדם שאומר, עזוב אותי, אני לא אכפת לי, מה שיהיה יהיה. זה מראה שאין לו שכל, מה? חד וחלק. בתורה כתוב מפורש, זוהר. זאת אומרת, זה דברים כתובים בזוהר. יש אנשים שחזרו בתשובה רק מהירה. גם לא הרבה. כי גם זה קשה, רק עירה זה גם קשה. אנחנו בני אדם אחרי הכל. בתורה תמיד כתוב לאהבה ולעירה. זה השיטה, לאהבה ולעירה. מצד אחד הרבה אהבה והכרת הטוב להשם הנפלא, היקר, הגדול, הנורא וכו'. מצד שני, גילו ברעדה כתוב. ראש השנה, חג, סטייקים, עוגות קצפת, משפט לנצח נצחים, או שאני אזכה או שאני אפסיד הכל. בזמן שאני אוכל עוגת קצפת, דנים אותי למיליארד שנה עכשיו. אתם מבינים פה את הסתירה או לא? אדם עכשיו יושב ראש השנה, עם הילדים שלו, עם האורחים, ראש הערב, לא. יום מדהים, חזר מבית הכנסת, אחות קטנה, רק מי שמבין את המזמור הזה מתעלף. אל נא רפנה למחלותיה. מדברים על עם ישראל, מי זה אחות קטנה? תראו את המילים, תראו איזה מילים. חוצבות בתוך הנשמה המילים של המזמורים האלה, של הימים הנוראים. סליחות, ראש השנה, יום כיפור,
איזה דברים, מאלה שכתבו את המזמורים האלה, זה היו האנשים הכי קדושים שחיו פה בכדור הארץ. תראו את המזמורי תהילים, תראו מי דוד המלך, תראו כל מזמור, מה, אם אתה מבין את המילים. אז בן אדם עכשיו חזר מבית הכנסת, הוא בהלם. וואו, תחיל יום מדהים. מי שיש לו שכל. יש כאלה בכנרת עם הקרס בחוץ, מנפנפים במנגן ומשחקים שש בש. יש גם כאלה, הם בכלל לא מבינים שיום מדהים. מה ההבדל בינו לבין אחד בספארי? אכול ושתו, זהו, אין לו חיים, זה סתם בעל חיים זה. אין לו דין, אין לו דיין, אין לו כלום. כאילו שאם הוא יתעלם מהעולם ומהמציאות, אז סופו יהיה טוב, בגלל שהוא לא ידע. האדם ששותה עכשיו קוקה קולה ויש בפנים כימיקלים, במיוחד הדיאט, כל מיני רעלים שגורמים לסרטן. ובאמת הוא לא ידע. בום, לא שמע בחיים שכל הדיאטים האלה יש בהם כל מיני כימיקלים שהורג את הבן אדם ומביא לו סרטן. הוא לא ידע. זה יציל אותו מסרטן? זה שהוא לא יודע? 10 שנים אחרי, קוראים לו, בוא, ראינו משהו לא בסדר. בוא, מה גרם? הכימיקלים האלה. הבנתם? אדם שמעשן ולא יודע שזה רע לבריאות, שזה מחליש אותך, מוציא אותך מהכושר, גורם לך לשיעול, מביא סרטן הריאות, גורם ל-84 או 5 מחלות, מוכח מדעית כבר, ומקצר בממוצע 7 דקות מהחיים של האדם כל סיגריה. אנשים מפסידים 20 שנה חיים על הרגל המגונה המטופש הזה. הם סובלים, כולם מסביבם סובלים, הכיס שלהם סובל, הילדים שלהם סובלים, הרבה פעמים נהרס להם שידוכים בגלל הדברים האלה, ובסוף עוד מתים צעירים לא עלינו, בגלל תאווה אחת שקשה לאדם להתגבר עליה. זה המציאות. אז אדם עכשיו בא, אומרים לו, חביבי, גיל הוא ברעדה, אל תשכח שהיום חג, נכון יום הדין? נכון יום הדין, נכון, אבל עדיין חג. איך אמר הנביא, אוכלו שתו משמנים, אוכלו ממתקים, כאילו, בסדר, תעשה לך אוכל טעים, תאכל טוב, תתלבש טוב. באותה מידה, בזמן שאתה עכשיו באמצע החג, תרעד. הידיים שלך רועדות, אתה במתח. אם עכשיו אדם תפסו אצלו כמות של סמים במכונית, המשטרה פה בארץ, עצרו אותו, שחררו אותו אחרי 48 שעות בערבות, יש לו עוד 2 חודשים משפט. הוא יכול לקבל 5-6 שנים מאסר. יש לו עסקים, יש לו משפחה, יבושות נוראיות, עוד אף אחד לא יודע מזה, הוא הצליח עוד להחביא את זה מהמשפחה ומהסביבה. איזה 2 חודשים יהיו לו ה2 חודשים האלה? גהני גהנום עלי אדמות. לילה אחד הוא לא ירדם, הוא יוריד 30 קילו ממשקלו, הוא יגמור 17 קופסאות סיגריות ביום. השיניים שלו יצעיבו. יש כאלה גם כל השער שלהם ילבין. לי יש בן דודה אחד כזה צדיק. הוא פתח סוכנות למכירת מכשירי אלקטרוניקה, התאשר מהר מאוד, תוך 2 שנים, הוא והשותף שלו. קנו מכוניות, גדלו. היה להם שם באבן גבירול, מקום מרכזי בתל אביב. פתאום פרצה אינטיפאדה. כמעט כל הקליינטים שלו היו ערבים. קונים ממנו, הוא סיטונאי. ערבים באים, נותנים לו, קונים, משלמים, נותן להם אשראי 60 יום, 30 יום. מה עשו הערבים? הם עכשיו עסוקים בלהרוג את היהודים. מה, ישלמו ליהודים את החובות? הפסיקו לשלם לו, אף אחד לא שילם, פשט רגל מסכן. הייתי אצלו בחנות בתור נער, הייתי נער, אולי הייתי חייל, אולי הייתי חייל. באתי אליו, התפעלתי, וואו, כמה מערכות סטריאו, כל מיני דברים. ראיתי אותו אחרי חודש, קיבלתי הלם. שער שחור לגמרי, היה לו תוך חודש, כל השער שלו היה לבן כמו החולצה. לבן, תוך חודש, מרוב הצרות והרדיפות שהוא עבר. עד היום לא נגמרו הרדיפות שלו. אתם יודעים, בארץ הזאת, אם אתה מתחיל עם חובות וזה צובר עיקולים וריביות, גמרו עליך. אין לדבר, 20 שנה אחרי, רוטפים אחריך, בודקים, קנית מקרר, קנית ספה. לא גומרים עם זה. לא גומרים. למה הדבר דומה?
כתוב, ראש השנה, ספרי חיים ומתים נפתחים. ספרי חיים מבינים, אנחנו חיים, הקדוש ברוך הוא דן אותנו על השנה החולפת. מה זה ספרי מתים? למה צריך לפתוח ספרי מתים? גם המתים נידונים. אז הוא אומר, גם המתים נידונים, הוא צודק, אבל מה ההיגיון שבזה? על המצוות שעשו, דנו אותם כבר ביום המוות. התחלת להיכנס לנתיב הנכון. אז באמת, כל ראש השנה ספרי מתים נפתחים. מביאים את הנפטר, כבר 10 שנים בעולם הבא. או גן עדן, או גיהנום, או כף הקלע, לא משנה איפה שהוא כרגע נמצא. מביאים את הנשמה שלו, דנים אותה כל ראש השנה. על מה דנים? כתוב שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כפרי מעלליו. למה לא כתוב כמעלליו? אתם יודעים, כל מילה בתנ״ך היא מדויקת, זה שפה אלוקית. זה לא המורה ללשון. זה שפה אלוקית. כל מילה יש לה משקל של עולם ומלואו. כתוב, אני משלם לאדם לא כמעלליו. זה פשוט. כפרי מעלליו. הפירות שיצאו מהמעשים שלך אחרי שתמות. אתה כבר מת, נגמר. אתה בעולם העליון כבר. מקום טוב, מקום רע, מקום בינוני. מה השארת בעולם, מה הלגאסי שלך? פתחת דיסקוטק בתל אביב, באים בחורים ובחורות, עושים שם את כל העבירות שבעולם כל ערב שבת, ובשאר ימות השבוע. מתת, לפני שמתת, מכרת את זה לאיזה איציק אחד מתל אביב. עכשיו זה כבר לא שלך. האיציק הזה עכשיו הוא מחטיע רבים, לא אתה, אבל אתה פתחת. אתה יוזן. כל שנה ושנה אוספים לך עוד 100 מיליארד עבירות ומכניסים לך לתיק. לכאורה, אדם כזה בחיים לא יצא משם, מהמקום הרע. כי כל שנה, נגיד שהוא ריצה שנה מהעונש, שמחק לו 1,000,000 עבירות שעשה בחיים. 1,000,000 עבירות נמחקו, אבל נוספו לו מיליארד. אז איך הוא רק הולך אחורה? אז מה, כל שנה מוסיפים לו עוד 1,000,000 שנה, עוד 1,000,000 שנה? מה הולך פה? אכן כתוב בראשית חוכמה של המקובל האלוקי וידה, שלפני 400 ומשהו שנים הוא חי. תסתכלו שם, מדור שביעי בגיהנום. זה נקרא תחתית הארץ. מי שיורד לשם, אינו יוצא משם לעולם. ככה כתוב מפורש. אני לא מקובל ולא כתבתי את זה. זה גדולי המקובלים שהיו בהיסטוריה. מי שנכנס לשם, תסתכלו ראשית חוכמה, שער העירה. אני נותן לכם את המקור, תפתחו שם, תראו. מי שיורד לשם, אינו יוצא משם לעולם. לעולם, פחד מוות. זהו, כל 6 המדורים העיוניים יוצאים. מתנקים בסוף. אבל מי שהשאיר בעולם הזה, השם ירחם, דברים נוראים שהוא עשה. אתמול נתתי דוגמה ממנשה, הרשע, בנו של המלך חזקיהו הצדיק, שהוא השאיר הרבה אלילים, הרי 60 שנה הוא היה מלך, הכתיא את העם, שם אלילים בכל הארץ. אנשים בכל פינה ופינה משתחווים לפסלים שלו. ואז מה קרה בסוף? בסוף ימיו, אחרי שתפסו אותו הגויים ועינו אותו וכו', הוא צעק להשם, תציל אותי מהמצב שלי ואני אחזור בתשובה, וחזר בתשובה. ולא כתוב במלאכים, בנביא ירמיה שחי אחריו בדור שלו, לא כתוב מילה על זה שהוא חזר בתשובה. איך למדנו שמנשה חזר בתשובה? מספר דברי הימים, אחרי מאות שנים אחרי. למה לא כתבו בחייו? כתבת לי בחייו שהיה רשע, תכתוב לי שחזר בתשובה. הסיבה היא, הנביא ירמיה לא רצה לכתוב עליו שהוא חזר בתשובה, למה? איך אני יכול לכתוב עליו שהוא חזר בתשובה בזמן ש10,000 או 100,000 יהודים כל דקה ודקה הולכים לעשות עבירות של עבודה זרה בגללו עדיין, כל יום? הוא נכון, הוא יצא מהעבודה זרה. יצא. למה הדבר דומה? אחד שהיה שחקן קולנוע מחטיא רבים, עושה סרטי תועבה. הסרטים האלה
לא הולכים לאף מקום, נשארים כל וור ודור עומדים עלינו לחלותינו. הסרטים האלה ממשיכים להרוס נשמות, מה? כל ילד שמגלה אותם נופל בפח. אתם יודעים מה זה? מתפשט כמו מגיפה. אבל הוא כבר מזמן נהיה צדיק כסוד הדור. יש לו בושה נוראית מהסרטים האלה. הורג את עצמו כשהוא רואה את זה. ממש יושב בבית שלו ובוכה דמעות על זה יום יום. ומתפלל ומתחנן לקדוש ברוך הוא. והוא באמת צדיק גמור. אבל בכל זאת, זה נקרא איליה וקוץ בה. מצד אחד עשית תשובה, ומסתם הקדוש ברוך הוא ימחל לו בסוף. אבל עדיין, בזמן שאתה כבר נהיית צדיק, לומד וכו' וזה, היום, רק היום לבד, 100,000 ילדים פה בישראל נכשלו בדברים הכי גרועים שיש בגללך. זה נכון שכבר זה לא אשמתך, זה פעם היה אשמתך. אתה מתבייש ומתחרט, ואם עכשיו יצאו לך $1,000,000,000 לחזור על זה לא תסכים. עדיין, השם יודע את זה. בדברים האלה גם השם סלחן, למרות שאתה גורם לחורבן, אפילו שהם לכאורה בדרך הטבע, לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. עכשיו, רובן תקף את שימון וגרם לו נזק כלכלי עצום. היה לו ביזנס שמכניס הון כל חודש, ובגלל הרובן הזה הוא הפסיד את כל ההכנסה שלו. הוא בא לבית משפט, מה הם פוסקים? אתה חייב להעמיד לו עסק כזה מחדש שיכניס לו בדיוק את אותה הכנסה. וכל עוד אתה לא עושה את זה, אתה צריך לשלם לו מכיסך את כל ההפסדים. פסק דין הוגן או לא? ככה פסקו לסופר סתם, שלכלך על סופר סתם אחר בבית דין פה בארץ, והסופר סתם שלכלכו עליו, הביא ראיות שהכל שקרים ודמיונות, וזה סך הכל קינה שהוא מוכר יותר תפילין ומזוזות, והוא קינה, ודיבר עליו לשון הרע, ואמר הוא לפעמים מוכר פסול, הוציא לו שם רע. הגיעו כאן לבית דין, פסקו, שהוא לקחו, ראו את 12 החודשים האחרונים לפני הלכלוכים, וראו 3-4 חודשים אחרי שהוא לכלך עליו איך צנחו המחירות, אמרו לו, הממוצע השנתי שלו היה, נגיד $12,000 בחודש. ירד עכשיו ל-3. כל חודש אתה חייב שלם לו $9,000 מכיסך עד שהוא יעלה באופן טבעי חזרה ל-12,000. זה הפסק. ואם ייקח 10 שנים, שייקח 70 שנה. בעיה שלך, פעם הבאה שמור על הפה שלך. פה זה אקדח, הוא רוצח בן אדם. אחרי שלוחצים, את הנעשה אין להשיב. מעוות לא יוכל לתקון. מובן? כמה זה מסוכן הדברים האלה? כתבת דבר אחד שלילי על יהודי באינטרנט, איך עכשיו תמחק את זה? עשית סרטון נגד מישהו ביוטיוב, כל יום הבן אדם יש לו מזה בושה. נורא זה הדברים האלה. אתה אחר כך מתחרט, אוכל את עצמך. איך נכשלתי בכזו שטות? אבל כבר אי אפשר לתקן, גמרנו, יש את זה לאנשים. מה תעשה? תתחיל לפרסם הודעות בכל העולם, מי שיש לו את זה בבקשה תמחוק? אמרנו, יש דברים שברגע שעשית נגמר הסיפור. לכן צריך 1,000 פעמים לחשוב לפני שנופלים בזה. אפילו שאתה בקריזה, אפילו שהיצר הרע בוער בתוכך, אפילו שיצר הנקמה שלך בוער, בכל אדם יש חסרונות ובעיות, אף אחד לא מושלם, אבל אדם צריך לחשוב 1,000 פעמים לפני שנופל בפח. מובן מה מדובר פה? נסיים במעשה שהיה, כי יש לי עוד הרצאה פה בחדרה עכשיו. נסיים במעשה שהיה. רבי אחד בישיבה פה בתלמוד תורה, רבי העליב ילד אחד. הילד הזה התחיל להשמין, נהיה בונבון שמנמן כזה, כל היום זולל. יום אחד שהוא בא להיכנס לכיתה, הרבי אמר לו, מזל שאתה עוד יכול להיכנס בדלת. וכל התלמידים צחקו, גלגלו מצחוק, כי גם ככה הם קוראים לו כל מיני שמות גנאי. כן? אז עכשיו הוא איבד לגמרי את הביטחון. טוב, נשכח העניין. חלפו להם השנים. מעשה שהיה, רבותיי, מעשה שהיה פה, כמה דקות נסיימנו פה. חלפו להם השנים, יום אחד הרבי הזה הולך ברחוב, הוא פוגש אחד מהתלמידים שלו. או, מוזמחתם, מה נשמע?
מה נשמע? אומר, בסדר, מה שלומך? נשאו ילדים, מה עם ההוא? נשאו ילדים, מה עם ההוא? רבא, מה עם ההוא? מלמד, מה עם ההוא? איש עסקים, מה עם... ברוך השם, זה צדיק, זה עדיין שומר מצוות, אף אחד לא ירד מהדרך, מבסוט. פתאום אומר לו, מה עם ההוא? אומר, או, זה מקרה מאוד עצוב. מה קרה? נכנס לדיכאון עמוק, לא יוצא מהבית, לא לומד, לא עובד, לא התחתן, כל היום לא יוצא, לא רוצה לדבר עם אף בן אדם. שבור כולו. מה קרה? הרב נבהל. סוף כל סוף כתוב, תלמידים הם כבנים. תלמידים, תלמידיו של אדם נחשבים כבנים שלו. יש פסוקים מפורשים שמוכיחים את זה. זה לא איזה מטאפורה. פסוקים מפורשים שהשם קורא לתלמידים בנים. פסוקים. אז הרב נבהל, מה? מה זאת אומרת? מה קרה? קרה לו משהו? אומר, כבוד הרב, לא נעים לי להגיד לך מה הסיבה, אבל הוא מאשים אותך. הוא אומר שהרסת לו את החיים. אני? חס ושלום. מה, איך עשיתי את זה? אתה זוכר שפעם הוא בא לכיתה, שהיה בן 15, 16, ואמרת לו שהוא ישמין והוא לא נכנס בדלת וכולם צחקו? אז מאז הוא נכנס לדיכאון וישמין עוד ועוד ועוד. אנשים אוכלים מדיכאון, זה חלק מהסימפטומים. ועכשיו הוא לגמרי נהיה אב בשר, ואף אחד כמובן לא תלך איתו לשידור איך שהוא נראה. זה המציאות. שקע בדיכאון, לא רוצה ללמוד, לא רוצה להתפלל, לא רוצה כלום. מאשים אותך. עכשיו הרבי הזה לא... הוא לא יכל לעבור לסדר היום. מה, אני רצחתי את הנפש. פתאום נפל לו הסימון. מהר, מהר, איפה הוא גר? ברכך, ברחוב כך וכך, תשאל, יגידו לך. מהר הוא רץ שם לשכונה, דפק לו בדלת, הבחור ראה אותו. חלפו להם כבר מאז הרבה שנים. כולם כבר התחתנו מהכיתה, בנו את עצמם, ילדים. הוא שוכב במיטה, מי יודע, היה בן 26-7 כבר. נכנס אליו הרב מבועל, מסתכל עליו, אומר לו, אני שמעתי היום משהו, מיד רצתי אליך בבעלה. אני חייב לבקש ממך מחילה, אני כל כך מתבייש, מצטער, איך עשיתי כזו שטות, אני לא מאמין, הייתי רבי צעיר, זה פליטת פה מטופשת. אתם יודעים, מה יגיד מהבושה? אמר לו התלמיד, שמע, שמע, עזוב אותנו מדיבורים. אתה רוצה שאני אמחל לך? אני מוכן למחול לך בתנאי אחד. אומר לו מה? אומר, אתה תאסוף את כל אלה שהיו בכיתה באותו יום, כולם, תביא אותם לאותה כיתה, תושיב את כולם בכיתה בדיוק איפה שישבו אז, תעמוד ליד כולם בדמעות ותבקש ממני סליחה ותספר איך גמרת לי את החיים, במשפט אחד, ואז בעזרת השם אני אמחל לך בלב שלם. הרב אמר לו, בסדר, פחד להגיב. בסדר גמור, אני אחזור אליך. מה הטלפון שלך? תן לי להתחיל לעבוד על זה. רץ לרב אלישיב זצ"ל. אומר לו, כבוד הרב, כך וכך היו הדברים. עשיתי חשבון, ביררתי איפה כל חברי הכיתה גרים היום. אחד גר באירופה, אחד בארצות הברית, אחד בצפת, אחד בירושלים, אחד בבאר שבע. חלק עובדים, זה רבי, זה איש עסקים. להביא אותם, צריך מטוסים, צריך זה. עשיתי חשבון, יעלה לי 17,000 דולר להביא אותם כולם לכיתה ליום אחד. אני צריך לשלם להם גם על היום עבודה וזה. 17,000 דולר יעלה לי להביא אותם לכיתה בשביל לבקש מהתלמיד הזה מחילה. האם אני מחויב בדין או לא? אני לא מרוויח 17,000 דולר בתור מלמד בשנה. מה המשכורת שלי? 4,000 שקל בחודש. מה משלמים לי? זה שנה לרבע, שנה וחצי של עבודה מהבוקר עד הלילה עם תלמידים, שזה לא פשוט להיות מורה, זה קשה מאוד. מסתכל עליו הרב, אומר לו, מה השאלה בכלל? מה השאלה בכלל? רצחת את הנפש ואתה שואל אם אתה מחויב? גם אם היה 700,000, היית צריך להיות עבד כל החיים שלך. מיד לך תעשה את זה. שומעים? וזה רק על פליטת פה של שנייה. ומה הם אלה שכותבים באינטרנט אלפים של דברים כאלה, והם חושפים אינפורמציה על אנשים ורוצחים אותם ובזים אותם, קוראים להם כל מיני שמות, רשע, זה, להרוב, וכל מיני כאלה דברים שקורים היום כל שנייה.
אומר לו, היית צריך את כל החיים שלך עכשיו לרוץ, כי זה רק על הדבר הקטן הזה למחול. הלכה בדין, לא חומרה. עכשיו תכפיל את זה ב-50 אלף דברים כאלה שעשית בקורות, בכל תקופת חייך, ותבין לאן אתה הולך אחרי 120 שנה. זה המציאות. אתה רוצה להמשיך לחיות בדמיונות? תמשיך לחיות בדמיונות. אתה רוצה להאמין לנחמד הזה עם הזקן שאומר לך שאתה צדיק, למרות שאתה נוסע במכונית בשבת, למרות שאתה מעשן סמים, למרות שאתה נראה כמו גוי, למרות שאתה גונב כל הזמן בביזנס, למרות שאתה קריזיונר, למרות שאתה קנאי, למרות שאתה עצלן, למרות שאתה אף פעם לא מתפלל כמו בן אדם, אתה עושה חילול השם בכל מקום, אתה בעל מזופת שמבזה את אשתו ורוצח אותה כל יום עם הפה שלו ועם הידיים שלו ועם כל מיני דברים אחרים, ואתה אבא על הפנים, והחיים שלך לא חיבקת את הילד שלך ואמרת לו איזו מילה טובה, קראת אותם כל יום, רק הכנסת להם כל מיני הקיצות, עד שגם לגמרי הם איבדו את החשק לחיות וירדו מן הדרך בגללך, אחר כך אתה בא לפקוט לרב, כבוד הרב, אני חייב לפגש איתך, אני מצטער, אני אסור, לא, אני, לכל מקום אני אבוא, מה? הילדים שלי מתחילים לדרדר, בטח לדרדר, עם כזה אבא, עכשיו הרב ינקה את הצועה שלך, נכון? ככה זה המציאות של העולם הזה, אני אומר לכם מניסיון, אני רואה מה הולך. אז זה המציאות, הנה יש אלול, אלול, טיפה בים, מה זה אלול? זה צ'אנס שהשם נתן לנו כנגד כל הסיכויים, כנגד כל ההבנה, כנגד כל ההיגיון. אדם צבר לחברת חשמל חוב 20 מיליון דולר, טעות במחשב, 20 שנה לא חייבו אותו. פרק עול, פרה, קבלים מכל השכונה יוצא מהחלונות של הבית שלו לשכנים, לא מחייבים אותו. מחייב את השכנים חצי מחיר, חשמל חינם, תביא 1,000 שקל בחודש, תעשה מה שבא לך. מסגן, דלוק, הכל האורו, הכל, כל השכונה, קורי הכביש, קבלים לכל העיר. 20 מיליון דולר חוב. יום אחד איזה מפקח בחברת חשמל, עושה ביקורת, חשכו עיניו, מה זה, מפעל? איך פספצנו מפעל? מי יש שם 1,000 מכונות במפעל הזה? הגיע 20 מיליון דולר חוב, מהר, מהמשטרה, FBI. מהר ככה, אתם יודעים, יש כאן איזה הונאה, זה לא יכול להיות, מה? רואים כל השכונה, ספיידרמן. מהר, באים עם הרובים, משטרה יש לנו פה פושע מועד. אזיקים, טלוויזיות, ערוץ A, ערוץ B, ערוץ C, כולם באים, חגיגה. מגיע לשופט, אומר לה השופט, שמה, 20 מיליון דולר זה החוב, אבל יש גם כנסות ועיקולים ומאסר של 10 שנים, ויש כאן עוד כל מיני בעיות אחרות, אתה צריכים לגרום גם לפיצויים, יש לך תיק של הרבה שנים של בעיות וכו'. אומר לה השופט, אתה יודע מה, בוא נעשה עסקה, עזוב, אל תהיה כזה קשה. עכשיו אני חותם לך שאני מנתק את כל הקבלים, אין יותר חשמל חינם, תן לי להתחיל חדש, ואני מבטיח לך, הכל יהיה בסדר. זהו. מהיום אני מתחיל לשלם מה... מה שהיה, היה, עזוב. אני באמת מתחרט, אני אתבייש, חטאתי, אביתי, פשעתי. אתה רוצה, אני גם יצום יום-יומיים, אין בעיה. אני גם יצעק, חתנו לפניך, עם הכינור, יבוא עם הדרבוקה, קצת ריקודים, שירים, הכל. רק מה, ימחוק לי על ה-20 מיליון, 10 שנים מאסר, כל הבושות, כל הכתבות שיעשו עליי, תמחוק את הכל, נתחיל חדש. מה יגיד לו השופט? קחו אותו קודם כל לברבנל, לבדיקה, נראה שהבן אדם הזה בכלל נורמלי, כי הוא יותר מדי מדומיין. נכון או לא? מה יגיד לו, זה משוגע זה. אני לא יודע אם הוא קשיר להישפט בכלל אחד כזה. אין, תראה באיזה תמימות הוא מדבר איתי גם, תמחוק, הכל יהיה בסדר. זה אלול, תחשוב. חודש ימים דרשו השם ביותו קרוב בהימצאו. אדם בוכה עכשיו כל האלול הזאת, לא בא לסליחות כי זה מוזיקה יפה ואחלה חזן. יש פה אחלה חזנים. איפה היה החזנים הטובים שהיינו? איזה? חולון? חולון. שני חזנים אדירים. שני ילדים, בני כמה הם? 28. והשני יותר צעיר, לא? כמה הם? השני אולי 22, 3? כן. בשנות ה-20 המוקדמות. אם הם היו בברוקלין אצל הסורים, החלבים, העשירים, היו יכולים להגיע ל$500,000 בשנה משכורת. משכורת בסיסית 200,000+. מלמדים ילדים לבר מצווה, זה גם כן אלפים, כל ילד זה אלפים.
חתונות, טקסים, חופות, $2,000, $1,000, כל 10 דקות שר פה, שר שם. חזן שיתברך בכל טוב בקהילה הסורית, ששם יודעים מה זה חזנות. אתה מלך. אתה יכול כל היום ללמוד תורה, אין לך דאגות, אתה בא בערב, שר איזה שעה, מבסוט, קבל טיפים. נחמד, אתה גם יכול להיות צדיק, גם זכי הרבים, גם חזן שבת בבית הכנסת, מה יכול להיות יותר טוב מזה? אז אומרים לך, חביבי, חודש אחד תזיע קצת, תפקד. הסליחות זה לא העיקר, תדעו לכם. תיקון חצות זה הרבה יותר חשוב מסליחות, מי שלא ידע. תיקון חצות יותר חשוב מסליחות. גם עכשיו, אפילו שעכשיו זה זמן סליחות. תיקון חצות מעלה יותר גבוה. כמה עושים תיקון חצות? מעלה יותר גבוה. זאת אומרת, הסליחות זה לא העיקר. העיקר זה התשובה. אם האדם עשה תשובה אמיתית ובכה בתפילות ולא עשה בכלל סליחות, והאדם עשה את כל ה-30 יום סליחות ולא עשה תשובה, מי עדיף? ודאי התשובה, מה? ודאי עשה תשובה. אנחנו עושים הרי תשובות סליחות כל שני וחמישי כבר 20 שנה. רבי יהודה הנשיא דחף את העגל לשחיטה, קיבל אבנים בכליות או במראה, 13 שנה צורח איסורי מוות, אומר תאכילו את הסוסים בזמן שאני צועק מהכאבים. לא עשה 13 שנה סליחות, 40 יום כל שנה? לא עשה כל שני וחמישי סליחות בקריאת התורה? לא עשה את כל מה שאנחנו עושים? עשה פי 10 יותר מאיתנו, פי 100. מתי נמחל לו? ביום שתיקן את אותו בעיה שהייתה לו, אותה בעיה. שראה שהמנקה מעיפה את העכברים, אמר, ורחמיו על כל מעשיו, מה זה? צער בעלי חיים. שם אמר, הבנת, מה זה צער בעלי חיים. מה? והעגל לא נברא לשחיטה? נברא לשחיטה. נברא שיבוא חתיכת בשר, שולחן שבת של תלמיד חכם. זכות היא בשבילו. אז מה, הוא שיקר? הוא אמר אמת. בשביל מה העגל נברא? לאכול עשב? מה השם צריך אותו בעולם? שכל היום יאכל עשבים ודשא. מה היה צריך לברוא כזו בריאה? אלא כשנאכל אותו. או שנעשה ספר תורה מהאורות שלהם וכו', כן? כל דבר יש את התפקיד שלו בחיים. אז מה הוא שיקר? הוא לא שיקר, הוא אמר אמת. רק איך אומרים את האמת זה גם כן צריך רגישות. לא ריחמת על העגל. אתה נשיא ישראל, כותב המשנה, אתה יודע שיש מצווה בתורה צער בעלי חיים דאורייתא, אתה יודע שאני בעצמי כואב לי שבעלי חיים סובלים, כי אחרת לא הייתי כותב בתורה כזה איסור, מה אכפת לי שיסבלו? אלא אתה רואה שהשם אכפת לו שהם סובלים, כי הוא עשה מצווה לא לצער אותם. סימן שזה מפריע לו שמצערים בעלי חיים, נכון? כי אחרת מה אכפת לו עכשיו? יצערו, תפוס את החתול, תעיף את הראש שלו בקיר. זה לא מפריע להשם, עובדה שזה כן מפריע. ויש לזה עונשים, זה איסור דאורייתא. לא פחות מלאכול חזיר. אז היית צריך להרגיש צער לעגל. להגיד לו, לא נורא חמודי. מה נעשה? ככה השם ברא אותך. לך, לך עבור התפקיד שנבראת עבורו, תעשה את רצון השם. זה מעלה גדולה. או רק תחשוב, אתה לא צריך לדבר עם העגל, לא יחשבו אותם משוגע, מדבר עם העגל, בוא נעק, בוא נערב ישתגע, או מדבר עם בהמות. תעשה לו ככה על הראש, תגיד לו, יאללה חביבי. מתגדל והתקדש מרבה. עם לב כואב, זה מה שביקשו ממך. אפילו על דברים כאלה דנים את האדם, מה הוא חושב בזמן ששוחטים את הפרה. ורק אחרי 13 שנה שהוא תיקן דווקא את העניין הספציפי הזה, הלכו לו הכאבים. זאת אומרת, אם הוא לא היה רואה את המנקה עם העכברים, יכול להיות שהוא היה נפטר עם הכאבים. עד גיל 120, הוא חי 120 שנה. אחר כך בן אדם אומר, אני לא מבין מה השם רוצה ממני. אני עושה סליחות, מתפלל, לומד תורה, עושה ככה, נותן צדקה, ולא הולכת לי המחלה הארורה הזאת. למה? כי הסיבה שקיבלת את המחלה, כמו שכתוב בתורה, כל המחלה אשר שמתי במצרים, אשים עליך, או אפילו את מה שלא היה במצרים, זה פסוקים מפורשים שמחלות באות והולכות רק מהשם. חוץ מהתקררות, כל המחלות באות מהשם, והולכות רק מרצון השם. זהו. אז אומר לך, אני הבאתי לך מחלה,
ודאי שיש סיבה למה קיבלת את המחלה. היא לא באה סתם מהאוויר. המחלה הזאת שבאה דווקא לאדם מסוים, יש לה סיבה, יש עליה כרטיס. תשלוף את הכרטיס אם יכולת, תראה כתוב, בתאריך כך וכך, עשית כך וכך. 300 פעמים עשית את העבירה הזאת. זה התוצאה. מציאות, אין מה לעשות. עכשיו, אם אדם רוצה להתרפא מהמחלה, אז נכון, הוא עושה סליחות, אז באמת הוא עושה תשובה, הוא מבקש סליחה, הכל טוב ויפה, אבל הוא עדיין נשאר עם אותה בעיה. למשל, השם שולח לו את המחלה הזה שהוא מבזה את אשתו. הוא רוצה להראות לו שהוא אפס. עד רבה, עכשיו אשתו מטפלת בו, הוא לא יכול לזוז, היא צריכה לשים אותו על הכיסא גלגלים. הוא לא יכול, שום דבר. והוא מרגיש חסר אונים, ואני בידיים שלה, ותראה מה וזה. זה הכל מחושב שרה, אתה חושב שזה מקרה? אז עכשיו, כל עוד הוא ממשיך לקלב וגדף את זה, אז הוא עדיין לא הבין על מה הוא נענש. אז הוא ממשיך לסבול. אם היה מבין, אולי בעשר דקות הכל היה נפטר. פתאום היום גלים את החיידק הזה, נותנים לו איזו זריקה, הופ, למחרת קם, שחק כדורגל. סתם, אני נותן דוגמה קיצונית בכוונה, רק כדי לסבר את האוזן. זאת אומרת, אתה קיבלת איזו צרה משמיים, הפסד ממון, מחלה, לא יודע מה, כל מיני בעיות. והיה לזה סיבה, תפשש במעשיך. מה אתה עכשיו? בסדר, תרוץ לשיר סליחות ולהגיד תיקוני חצות. ותלמד גם הרבה תורה בעמל. אבל אתה לא מתקן את מידת הכעס. לא מתקן את הקנאה. לא מתקן את הגאווה הארורה שלך. זה מגיע לרמות שאדם שיודע הרבה תורה ויודע לדבר, מסוגל להגיד בפני אנשים, אני הייתי שם עם הבן אדם הזה יומיים ולא לחצתי לו אפילו את היד. במקום להתבייש, עוד הוא מתרברב בזה. זה מראה לך שהבן אדם נורמלי, אדם שהוא נורמלי. עזוב, עזוב חרדי, חילוני, ברחוב. חילוני יגיד, הייתי שם יומיים, אפילו שלום לא אמרתי לו, לאותו בן אדם. הוא התבייש להגיד כזה דבר. זה מראה עליי שאני גאפתן, אם אני מתרברב. בא לי עכשיו איזה אחד ללחוץ לי את היד, יפתי לו את היד. אז מה זה מראה שאני בן אדם טוב? ומראה שאני אפס הכי גדול שיש. תשתוק, לפחות אתה אפס, תשתוק. מה אתה גם מתרברב בזה? אתם מבינים מה קורה פה בעולם? האדם לא מבין שהוא בתוך החומר, בגאווה עמוק. הוא לא יכול לראות את זה אפילו. ואחרי זה הוא סובל, ומקבל מכות מהקדוש ברוך הוא, ומה קורה בסוף? הוא חושב שבזה שעכשיו הוא יקרא הרבה תהילים, אז בזה ייפטרו הבעיות. הוא יקבל שכר על התהילים, זה ודאי מציל אותו מאוד בעיות. הכל נכון. אבל עיקר העניין לתקן את מה שצריכים לתקן. בשביל זה באת לעולם. תמות גאפתן, תמות כעסן, תמות עצלן, תמות קנאי, תמות צריים. ואתה רוצה ללכת לשבת עם הגאון מווילנה ועם הרמב״ם באותו מקום? או עם חכם בן ציון אבא שאול? שהעמיד עצמו על התורה והיה שיא ענווה ומלומד ביסורים, ואתה יודע, אתה לא רוצה להגיד לך מי אתה. אתה כבר יודע, אם תהיה אמיתי אתה יודע מי אתה. אתה רוצה לשבת איתו באותה מחלקה בגן עדן? זה פייר? שאלו את הרב משה פיינסטיין, אחד שאני הכרתי אישית, סיפר לי את הסיפור. הוא היה תלמיד שלו, אלכס קראו לו, באמריקה. גדול הדור. הוא אומר, הלכתי למלא כרטיסי ברכה לקראת ראש השנה, אז לא היה אימיילים כמו היום שהולכים במכה לכולם. הכל היום ממלאים ביד. המעשה, הוא סיפר לי את המעשה לפני 24 שנים בערך. אז אמרתי לו, תספר לי דברים על הרב משה פיינשטיין, ספר לי. אומר לי, פעם הלכתי אני לכתוב בשבילו כרטיסי ברכה, הוא היה נשיא אגודת ישראל באמריקה. אז אני ואשתו יושבים במטבח, כותבים כרטיסי ברכה לפי רשימות. לזה וזה, עוטפים במעטפה, כותבים את הכתובת, שמים בול, הנה. יש לנו אלפי שמות. כל לילה היה מתנדב אחר בא מהישיבה. ביום שהיה תורי, התיישבתי שם, הוא היה לומד. משמונה עד עשר, יושב עם הספרים, כותב. 10:00, פיג'אמה ונכנס, עושה שמה ונכנס לישון. הגדולים, יש להם סדר יום על חודה של שערה. כל אצלם מחושב לפי דקה, ככה היה רב ישיב, כל הגדולים, חכם. כל החכמים הגדולים הגיעו למה שהגיעו, לא רק בגלל שהם חכמים ועמלים בתורה, היה להם סדר בחיים. לא סתם כתוב שמי שעושה את ליל הסדר כמו שצריך, יהיה לו סדר בחיים כל השנה. תגיד שיהיה לו ברכה, תגיד שיהיה לו פרנסה, תגיד שיהיה לו רפואה. כל זה יותר חשוב, מה סדר? סדר זה הכל. סדר זה חשוב מאוד. אומר לי, הרב משה פיינשטיין נכנס לישון,
אני ממשיך לכתוב עוד, הייתי שם עוד 20 דקות, פתאום הוא יצא. 10:30, הוא התעורר משנה ויצא. אומר, בא אליי, תפס לי את היד, אלכס, אלכס, forgive me please, סלח לי בבקשה. הסתכלתי עליו, חשבתי, אולי לו איזה חלום בלהות. אמרתי לו, כבוד הרב, אברי תינוקה, תיזהר, הכל בסדר, על מה לסלוח? הוא לא הבין. תמחל לי, תמחל לי בבקשה, תמחל. אומר, בסדר, מחלתי, אבל על מה? אומר לו, אתה בא, אומר לו, אתה בא אליי, עושה בשבילי את העבודה שלי, ואני הלכתי לישון בלי להגיד לך לילה טוב ותודה. מתוך שינה העירו אותו משמיים. הוא יצא להגיד לו תודה, כמעט בבכי. אומר, היית צריך לראות איך הוא עוד שנייה מתחיל לפרוץ בבכי. אז שאלתי אותו, אומר לי, אלכס הזה, כבוד הרב, איך נהיית כזה מלאך? אתה נולדת ככה, תמיד היית ככה, או שעבדת על זה? אז הוא אמר לו, עבדתי על זה קשה מאוד. שנים, קשה מאוד לעבוד על המידות. לא, אני שאל, לא נולדתי ככה ענה ועל כל דבר קטן מחושב וזה, לא. עבדתי על זה קשה. מי שנולד ככה אין לו שכר. מי שהיה מושחת ונהיה צדיק, יש לו שכר ענק. מי שנולד צדיק אין לו שכר על המידות. על המצוות כן. אין לך, אתה ענב מטבעך. מה, חסר חילונים שהם ענבים? נחבאים אל הכלים, לא רוצים כבוד, אל תגיד את השם שלי, עזוב, לא מתאים. נכון? תמיד הוא בפינה, איפה שיש רעש וצלצלו מלחבא. לא היה ככה אריק איינשטיין? חילוני, לא? כל הזמן, רצו לתת לו פרס ישראל, הוא לא בא, אמר, לא, לא בשבילי הדברים האלה. מחמאות וזה. היה מטבעו ענב. לא, לא מחפש את האוסקרים ואת השטויות. ויש כאלה זמרי קסטות, רק שכחת בטעות להשתחוות לו באותו ערב, הוא שולח לך את ראש המאפיה, חוזה מוציא עליך. ביש אותי, לא הזכיר את שמי ברשימה של הקרדיטים. מביאים מובנים. אז אתה רואה, מה שאתה כבר מטבעך ככה, מה אתה רוצה שכר? היית מושחת, גאפתן, בעל מידות מושחתות, עבדת על עצמך איזה 10-20 שנה, ונהיית האדם השלם. אשריך. אשרי מי שבא לפה ותלמודו בידו. תלמודו בידו. מה זה תלמודו? למה לא כתוב ולימודו בידו? מה זה ותלמוד תורה כנגד כולם? לא כתוב ולימוד תורה כנגד כולם. תלמוד הכוונה, תורה שלימדת אחרים, היית בעל חסד. לימוד זה לעצמך. תלמוד, הרי כל המשנה הזאת זה מצוות בין אדם לחברו. תלמוד תורה כנגד כולם, אתה נהיה את המזכה הרבים. אתה מלמד אחרים תורה. אהבתי את אברהם, למה? כי הוא ילמד את בניו את התורה שנתתי לו. זו הסיבה שאני אוהב אותו הכי הרבה. הוא היה הצדיק היחיד בעולם, הוא היה איש האמת היחיד בעולם, הוא היה מוכן להרוג את בנו למענך אחרי 100 שנה שחיכה לו. מה כתוב בתורה? אני אוהב את אברהם בגלל שהוא העביר את התורה שלי לבניו. משמע שאתה מלמד לאחרים, המעלה שלך עולה פי 1,000. יש אגואיסטים בישיבות, לא רוצים ללמד. באים בעלי תשובה חדשים, לא, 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 אני יש לי עכשיו באמצע הלימוד, לא רוצה לצאת מהחומר. למה? הוא חושב, אני אלמד כל יום שעה, אני אפסיד, אני אהיה פחות תלמיד חכם. איך אני אהיה הרב של מעיין חרוד? איך? הוא לא מבין שזה הפוך. אם אתה תיתן שעה, שעתיים מזמנך כל יום למסכנים שבאים ולא יודעים כלום, א', הקשבחו יוסיף לך שנות חיים, זה פשוט. אין אדם לעולם לא מפסיד מזה שעושה עבור אחרים. וגם יפתחו לך את הראש, יא חביבי. אתה לא יכול להפסיד מזה שאתה עושה את רצון השם. לא יכול להיות. נסיים בממש חצי דקה. יש אדם אחד, בא לו איזה אחד מבית הכנסת, ביקש ממנו את המכונית. זה קושי מכיר אותו. לפעמים אנשים בבית הכנסת, שלום, שלום, בוקר טוב, אהלן, מעניינים, זהו. מה, עכשיו אני אתן לו את המכונית שלי? מה? אמר לו, אני רוצה, אני תקוע עם האוטו שלי, אני צריך את ה... אני יכול להשאיר לי את האוטו שלך? אומר לו, כן, מתי תחזיר? אומר, אני אחזיר לך את זה אחרי שבת. עכשיו אני צריך לנסוע לאיזשהו מקום פה לא רחוק משבת, אין לי איך לנסוע, יש לי דברים לקחת. בינתיים, אותו בן אדם שנתן לו את האוטו, בא בשבת לבית הכנסת, פתאום רצו אליו, הבן שלך בלה איזה חרוז, נחנק,
ובאו הצלה, יש הצלה באמריקה, לקחו אותו לבית חולים. עכשיו המסכן הזה, איזה שבת יהיה לו? כל השבת שקשק, לא יודע, הוא לא יכול לטלפן, לא כלום, הוא בלחץ, הבית חולים רחוק. כל השבת בוחל, צמח נהיה, צמח מרוב צער. מוצאי שבת קיבל טלפון, אל תדאג, הבן שלך ניצל ברגע האחרון. הציל אותו איש הצלה. מי זה היה איש הצלה הזה? שנתן לו את המכונית. אם לא המכונית, אולי יכול לבוא להציל אותו. תאר לך שאומר לו, לא, אני צריך את המכונית. תראה מה זה ניסיונות בחיים. איך הוא היה מרגיש? תחשבו רגע עכשיו, ב-40 שנה הבאות, אם הילד היה הולך, איך הוא היה מרגיש על דקה של קמצנות, של חסד, של חוסר חסד? איך הוא היה הורג את עצמו? בעיניי הוא היה מתאבד גם, מרוב צער. הוא היה מרגיש, אני הרגתי את בני. הקמצנות הטיפשית שלי הרגה את בני, נכון או לא? יהיה רצון שנזכה כולנו לעשות תשובה אמיתית, מעומק הלב, מידות, יראת שמיים, תזכרו מה התחלתי את דבריי, יראת שמיים זה הכל, מזה הכל יבוא כבר. פחד מהשם, יראת הרוממות, ללמוד מי זה הקדוש ברוך הוא, עם מי יש לי עסק. ואז מהמילה הכל יבוא. תודה רבה למארגנים, כל טוב, שנה טובה.